שלום לכולם, אחים יקרים, אחיות יקרות. אתם רואים איפה אני נמצא? אנחנו נמצאים בהיכל, בארון קודש, עתיד לבוא. בזכותכם, תראו מה התקדם כאן, עמודים, הקירות, התקרה עוד מעט, עוד שבוע יהיה עזרת נשים כאן. אנחנו מודים לכולם מכאן, כל אלה שעזרו, כל אלה שתמכו בנו, כל אלה שממשיכים לתמוך כל השנה, והחדשים שיבואו בעזרת השם. תדעו לכם שיהיה לכם זכות לעולמי עד. כל התפילות, כל השיעורי תורה, כל הגמילות חסדים, כל המצוות שיעשו כאן במקום הזה, יזקף לזכותכם, ונזכה ביחד, בזכות זה לביאת גואל צדק לציון במהרה בימינו, אמן.